משחק מגניב. אמא. צריך לעשות שיעורים, מתמטיקה מחכה, בסדר? אז בבקשה לעשות שיעורי בית. לא, רגע. אני עושה רגע סרטון של זה. קוונטין, מה אתה עושה באמבטיה? אתה היית צריך לעשות שיעורי בית. בבקשה, לשבת. ותן לי קונסולה. הנה. נו באמת, את הורסת את כל הכיף שלי, אמא. וכאן אמא שלי לא יכולה למצוא אותי. לא, נראה לי שזאת אמא. שוב, היא תשלח אותי לעשות שיעורי בית. אני נופל? אז אני צריכה לעשות כביסה לקוונטין. מגניב, יש לי חדר, וזה מאחורי הארון שלי ולא ידעתי את זה? נכון, אני יכול לעשות כאן את החדר שלי סודי. יופי, עכשיו אנחנו נעשה כאן תיקון קטן. בזהירות שמים לכאן, וגם אני צריך את זה. בלי מקרר קטן אני לא יכול לעשות כלום. וגם כיסא רך, ובטח חתול אני לוקח אותו. כן, אני אוהב, יש כאן כל מה שאני צריך כדי לעשות חיים. וגם יש כאן חתול מתוק שלי. אבל משהו חוסר לי כאן. נכון, צריך להביא לכאן את הצעצועים שלי. אז ככה אנחנו נעשה חדר באמת שלי, ויהיה באמת נוח להישאר כאן. עכשיו אנחנו ניקח הכל. רעיון, אני גם צריך את האור. בזהירות אני לוקח את זה, כדי שאמא אל תשים לב. כן, אני לקחתי. עכשיו בשקט חוזרים לחדר. רגע, מה זה? אור? לאן זה זז? אני צריכה לבדוק. בטח. קוונטין, מה, אתה יושב בארון? לא. אמא כאן. מה אני אעשה? מה? נכון. חתול שלי יכול לעזור לי. ידי שלי, אתה יכול לעזור לי? אם אתה לא יוצא, אז אני... יש כאן חתול שלנו. אתה רץ, ויש לך אור עליך, זה כל כך מדהים. זהו, זה עבד. אפשר להמשיך. אז לכאן אנחנו שמים את המנורת נאון. מדהים, יותר אור, יותר טוב. לכאן אני שם את הצעצועים שלי. ולכאן אני שם את הצ'יפס האהוב עליי. אתה תחזיק את הכוס קולה שלי, ועל השולחן אני שם את הכוס שלי. יופי, עכשיו הגיע הזמן להדליק את האור. וואו, החדר שלי פשוט מדהים. אני רוצה לשחק במשהו. החדר שלי פשוט מדהים. כן, אני רוצה להישאר כאן לנצח, כדי שאמא שלי לעולם לא תכריח אותי לעשות שיעורי בית. מה? לא. הטלפון שלי נגמרה לו סוללה ואני לא סיימתי לשחק. יש לי עוד הרבה קונסולות בחדר, צריך לקחת את זה. וואו, באמת, אי אפשר לצאת. מה זה? יש כאן תחפושת שלי מקלואים. אוקיי. וזה לא זה, אבל זה מצחיק. היינו במקסיקה, אז הבאתי את זה משם. הנה, זה עובד מצוין בשבילי. אני בתחפושת נינזה, ואני יכול בשקט לקחת את כל הקונסולה שלי. צריך לשים את זה לארון, כדי לא להסיח את דעתו של קוונטין, וגם צריך לסגור את הארון שלנו. ואני לוקחת מפתח בטח. הנה, אני צריך את המפתח הזה. ואו, איך אני יכול לקבל את זה? צריך לחשוב. רעיון. אני יכול ללכת לאוורור. אני חושב שכאן אני יכול למצוא דרך לאמא.
וואו, זה לוקח כל כך הרבה זמן, שביל ארוך מדי. כמעט שכחתי, יש לי תבלינים, הם היו כאן. כן, אני במקום. הנה אמא. בשקט צריך לקחת את המפתח. מישהו רצה לקחת את זה. נראה לי שנראה לי. נו, באמת, תוכנית שלי לא עובדה, צריך להמציא משהו עוד. אז אנחנו צריכים לנקות את השטיח. מצאתי את המטרה, עכשיו אני אעשה את זה. אני יכול לחתוך את החבל בעזרת הסכין מסוים. יש! עבד! יופי, זה אצלי. ואמא לא הבינה כלום. הגיע הזמן לפתוח את הארון. וואו, כל כך הרבה דברים. יש כאן את המשקפי VR שלי ואוזניות, והנה קונסולה שלי ופלייסטיישן גם כאן. איזה יופי. כן, עכשיו חדר משחקים שלי יותר טוב. אני יכול לשחק במשחקים אהובים, לאכול את הצ'יפסים האהובים ולשתות את הכל האהובה. רגע, צ'יפס נגמר? אני צריך עוד ממתקים, אני רעב. אני צריך לבקר חדר אוכל. לא, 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 לא. אמא יכולה למצוא אותי כאן. זהו, נראה לי שהיא לא שמה לב. אני צריך להסיח את הדעתה. אני חושב שמיסטר ברבס יכול לעזור לי. אתה יכול לעזור לי, נכון? אני מקווה שהיא לא תשים לב שאני כאן. לא רע. רגע, מה זה הצליל הזה? קוונטין, אתה שם? למה אתה לא עושה שיעורי בית? יש, זה עבד. בוא נטעם מה אמא עשתה. מה זה? ברוקולי? איזה סיוט. לא, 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 לא. אני לא אוכל את זה. מה יש בתנור? כלום? אולי משהו בארונית? יש! איזה יופי, יש כאן M&M's. אני יכול לקחת את זה, אבל צריך לקחת את זה בזהירות. לא! זה היה גדול מדי. לא! הכל על הרצפה. אמא תשים לב, מה נעשה? צריך לרוץ. לא, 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 לא. אני אפול. זה היה לא נעים. אמא באה. מוזר, למה ברבס היה שם? לא, אני אפול עכשיו. מה? למה יש כאן ממתקים? חתול, אתה עשית את זה. זה קורה, מותק. אני יכולה לנקות הכל פרבצי שלי. נראה לי שאמא לא מצאה אותי. צריך לעזוב. אני באה. שלום, חבר'ה, בבקשה לעבוד. שלום, מיסיס סמית. איזה יופי, תודה רבה. תודה רבה על הפרחים האלה. בבקשה, תיכנסו. תודה רבה. אז זהו, חבר'ה. הגיע הזמן להתלבש כבני אדם נורמליים. אמא של קוונטין באמת עם מינה, כמו שהוא אמר. כן, זה לא כל כך קשה להיות חכם. וגם אני לא צריך יותר את החשקונים. וגם זה אני לא צריך יותר. אנחנו לא צריכים ספרים. כן. אגב, בטח שאני צריך ספר שלי. יש שם את הג'ויסטיק שלי, ויש לי קונסולה וספר. חבר'ה, אתם כאן? בבקשה, תיכנסו. וואו, קוונטין, יש לך חדר משחקים כל כך מגניב. הנה חבר'ה, תראו, יש לנו רמקול. ולי יש צ'יפס וקולה. מדהים. בבקשה, קחו ולשחק. קדימה. אנזי, אני יכול לנצח. בואו נראה. כן, בטח תנצח. קדימה, אני יכול לנצח. אולי יהיה לך מזל. מה זה הצלילים האלה? מה זה הרעש הזה? סיוט. נראה לי שזה מחדר של קוונטין. זהו זה, עכשיו אני אראה לו. מארון? בנים, מה אתם עושים כאן? למה אתם לא עושים שיעורי בית? אופס, אני אסביר הכל. אני יכולה לנוח קצת כל היום, ניקיון וגם בישול, ואתם בבקשה תלמדו או שאני אתקשר לאמהות שלכם. בבקשה להירשם לערוץ שלנו, לעשות לייק ולשתף עם חברים, ועכשיו ביי ביי ונתראה בקרוב.